בעזרת השם אנחנו נקרא פרשת שמיני. וכולם יודעים שבפרשת שמיני יש לנו פרשה המדברת על מאכלות אסורות. המיוחד שבעם ישראל, כשם כתוב ככה, אני אקרא לכם את הסוף לפני שאני קורא את ההתחלה. תראו מה כתוב בסוף. אני אקרא לכם את הסיום שהתורה מדברת על מאכלות אסורות, תכף נראה את ההתחלה. התורה אומרת ככה, אחרי שהתורה מדברת על כל בעלי החיים האסורים באכילה, אומרת התורה, אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ, ולא תתמאו בהם ונתמתם בם. כי אני אדוני אלוהיכם והתקדישתם, והייתם קדושים כי קדוש אני, ולא תתמאו את נפשותיכם בכל השרץ הרומס על הארץ. כי אני אדוני אלוהיכם המעלה אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים, והייתם קדושים כי קדוש אני. אומר רש"י הקדוש, סליחו לי, אני בלי משקפיים קשה לראות, אבל אני רק אומר לכם ככה, איפה זה? אני השם המעלה אתכם, על מנת שתקבלו מצוותיי, העליתי אתכם. למה יעלה אתכם מצרים? להיות לכם אלוקים, שתקבלו מצוותיי. דבר אחר, עוד פירוש, כי אני השם המעלה אתכם, בכולם כתיב והוצאתי. וכאן כתיב המעלה. תנא דבר רבי ישמעאל, אלמלא לא העליתי את ישראל ממצרים, אלא בשביל שאין מטמאים בשרצים כשאר אומות דיים. ומעליותא הוא לגביו. שמעתם? המעלה אתכם? זה מעלה! אני נותן לכם מעלה מעל הגויים. הם אוכלים ג'וקים מצופים שוקולד, והם אוכלים עכברים, והם אוכלים עטלפים ומביאים לעולם את הקורונה. ואל תשאל מה הם לא אוכלים. ירחם השם ישמור ויציל. כל מה שזז הם אוכלים, זה לא זז, מזיזים ואוכלים. פשוט מטורף. רבותיי, עם ישראל זה משהו פלא. הכל קדוש והכל טהור. והכל נעשה בקדושה ותאורה, בצורה מיוחדת, ומליחה מדם, וניקור החלב והגיד, והשתבח שמו לעד, איי, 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 ברוך אלוהינו שבראנו נכבדו ודלם נטועים. אנשים אוכלים פירות ים, מעט פירות ים, מה אתה אוכל שם, ירחם השם, קריחות, וחלזונות, ושבלולים, ורחם השם, צדפות, והם אוכלים, אני יודע מה, איך קוראים לזה, כוכבי ים, בסרטנים, ותמלולים, בר מינן, ירחם השם, ואנשים לא מבינים, ונתמתם בם, ונתמתם בם. אומרים חזל, מה זה נתמתם? נתמתם. אנשים לא חושבים מטומטם. מה זה בן אדם מטומטם? מה זה כללה? מטומטם זה אטום. אטום זה סתום, זה סגור. הגמרא אומרת ונתמתם בם, עבירה מטמטמת ליבו של אדם. מה זה מטמטמת ליבו? למה לא כתוב מטמטמת מוחו? הוא מטמטמת ליבו. לא, היא לא מטמטמת את המוח, היא מטמטמת את הלב. למה? תראו, בן אדם שאוכל מאכלות אסורות, הוא לא נהיה טיפש. הוא יכול ללמוד אלגברה, מתמטיקה, גיאוגרפיה, גיאומטריה, הנדסה, מדעי הרוח, מה שאתה רוצה, הוא יכול ללמוד, הוא יכול ללמוד הכל. אבל הוא מטמטם את הלב, לא את המוח. כשהוא יבוא ללמוד תורה, לא נכנס. זה דברים שאני רואה אותם בעליל. אני ראיתי אנשים גאונים. גאונים, בחוץ הם היו גאונים, עשה בגרות 8 יחידות, 9 יחידות, יחידה, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה הגיעה, כבר הגיעה למעלה, והשתבח שמו לעד, ואתה מלמד אותו גמרא,
מה שילדים בתלמוד תורה למדים בגיל 8-9, עושים מנו פורפרה והוא לא קולט. אתה אומר, ריבונו של העולם, אתה... אללה, אתה גבר, אתה בן אדם חכם, אתה אינטליגנט. סתום. עבירה מטמטמת ליבו של אדם. הלב נהיה אטום. תורה בגויים, אל תאמין, חוכמה בגויים, תאמין. אתם יודעים, בגמרא מסכת עבודה זרה אומרת שאסור לשתות מים מגולים, יין מגולה, חלב מגולה. מה זה מגולה? לא סגור. למה? הנחש בא שותה מזה ושם את הארץ שלו בפנים. מי שישתה מזה יכול למות. אתם יודעים שהארץ לא בהכרח הורג. אדם יכול לשתות ארץ, לא יקרה לו כלום. תלוי גם איזה סוג הרס. יש כל מיני סוגי נחשים, אנשים לא יודעים. כל נחש יש לו הרס שעובד בדרך אחרת. יש הרס שעובד דרך הדם. יש דרך הרקמות. כל הרס עובד בצורה אחרת. אז בדרך כלל סוגי הנחשים שאנחנו מכירים פה זה נחשים שעובדים על הדם. אז אם לאדם אין לו פצע וישתר הרס של נחש לצורך העניין, אין לו שום פצע בכל חלל הפה ובדרך, לא יקרה לו כלום. זה יכנס, יצא, לא יקרה כלום. פצע הכי קטן, בשן, בלשון. לא משנה איפה, בחלל הגרון. בן אדם הזה, להתראות. חזן אומרים, אסור לשתות מים מגולים, או יין מגולה, או חלב מגולה. כל אלה יש בה חשש משום גילוי. גילוי תמיד, שתראו בגמרא, גילוי זה ערס של נחש. מה אומרת? שותה מן היין, שותה מן המים, שותה מן החלב, מקיא את הערס. נחש, כפוי טובה. בואו, שתית ממנו, מעמד השליח בו אבן, משליך שם. מה שמך, שתית, אז תלך. לא, הוא שם ערס. אחריו שיבוא, שימות. רשע! מה לעשות? זה נחש. זה ממרץ. אין מה לעשות. זה התפקיד שלו. אז זה נורא והיום. הגמרא אומרת, ותדע לך, גם אם ראית שיש חבית יין או חבית מים, ושתו ממנה בני אדם ולא קרה להם כלום. הנה זה שתה, זה שתה, זה שתה, זה שתה. אפילו שהם שתו ולא קרה להם כלום, אתה אל תשתה, אתה יכול למות. למה? אומרת הגמרא, שלושה סוגי נחשים יש. הגמרא בעבודה זרה. בחור, צעיר, בחור, זקן. של צעיר, צף. של צעיר, שוקע. של בחור, באמצע. של זקן, צף. זאת אומרת, כמה שנחש יותר חזק ויותר צעיר, הארץ שלו יותר חזק. אז הוא צף, באמצע, שוקע. אומרת, כבר גם ראית שש ששתו ולא קרה להם כלום. יכול להיות שזה הנחש שהוא הארץ שלו באמצע המים, הם שתו מלמעלה. וגם אם שתו כולם וישר קצת, יכול להיות שזה נחש, הארץ שלו למטה. אז אל תעשה משחקים, בקיצור, לא שותים מים גלויים ויין גלוי וכו'. אם תשאלו אותי אם היום זה קיים ההלכה הזאת או לא, תלוי. בבתים שלנו שמצאים בקומות ולא מצויים נחשים, אין איסור. אין איסור. אבל מי שגר בקומות קרקע, או שאתה הולך למישהו בקיבוץ או במושב, מביא לך מים וזה הפתוח, תיזהר, לא תשתה. זה צריך מאוד לשים לב. זה הנחה בשולחן ערוך, זה לבטחות שמירת הנפש, זה לא בדיחה. זה דברים שמסכנה. בפרט בדרך. לדעת, אדם נמצא בנסיעה וראה איזה מים גלויים, לא ישתה מהם, זה נורא והיום. צריך מאוד להיזהר. כל פנים, הגמרא אומרת, אנה עובדי גילולים, אלה הגויים האלה, שותים, לא קפדה. הם לא מקפידים על, על, על גילוי. היין שלהם גלוי, המים שלהם גלוי, הם שותים ומיום יום הם יותר סוסים. אז איך יכול להיות? תשמעו מה הגמרא עונה. תקשיבו, תראו למילים הבאות. אומרת הגמרא, הגויים, עובדי עבודה זרה, דה דאח לשקצים חביל גופיו. ישראל, דה לאח לשקצים לאח חביל גופיו. מה זה? גוי שאוכל שקצים מרומסים, הגוף שלו חוסן. אוכל את הארץ של הנחש, לא קורה לו כלום. אבל יהודי, בלגן. איזה יופי. אז הנה, הגוי מחוסן. הוא עשה עיסון לקורונה. איך אמר לי מישהו? היום ראיתי את הרב גרוסמן, השם ישמע אותו, זאת אומרת לי, תשמע איזה חידוש מישהו אמרתי, אמרתי לו מה? אמרתי, תראה היום, אנשים רוצים להיכנס למקומות, יש לך תעודה שאתה מחוסן, אתה נכנס, לא תשאר בחוץ. אמר לי, עכשיו תבין מה כתוב, פיתחו לי פתח, מתי? כי פיתחותו של מחת, ואני אפתח לכם פתח כי פיתחו של אולם. כשאתה תפתח לי חור של מחת, תפתח את האולם, אם לא תשאר בחוץ. אין דבר שלא רמוז בתורה, גם זה כתוב. פתח לי פתח כי חודו של מחת, אני אפתח את האולם, לא תשאר בחוץ. אז יש להם חיסון אלה, הם חוסנים. אבל, אוקיי. גוף בגוי מצוין, הוא מחוסן. יהודי,
מטרתו היא לא גופו. רבותיי, גוי, מי שלא כולם יודעים, ומי שלא יודע, יש לו רק נפש בהמית. אין לו נשמה. עיקר חיותו זה גופו והנפש שבו, זהו. לכן אצלם, גוף, תאכל, תשתה, גוף שלך חסון. אצלנו, רבותיי, אנחנו, עם ישראל, בניו של מלך מלכי המלכים, בני בכורי ישראל, בניו של מקום. חיבה יתרה נודעת להם, אומר רבי מאיר, שנקראו בנים במקום. אנחנו השבת הזאת נוכלים לקרוא פרקי אבות. מתקדמים לחג השבועות ולומדים איך להיות בני אדם. לומדים איך להיות בני אדם לפני שנהיה ירא שמיים. קודם כל להיות בני אדם. לדעת להתנהג. לדעת להתייחס. לדעת להיזהר לגניבה וגזל. אפילו מגזל דעת. לא לגנוב דעת הבריות. לא לשקר. אין אחד בפה ואחד בלב. אתם יודעים איך כתוב בתהילים? מי יעלה בהר אדוני? ומי יקום במקום קודשו? נקי כפיים ובר לבב. מה זה בר לבב? בר זה בחוץ, לבב. מה שבחוץ, מה שבפנים. אין אחד בפה ואחד בלב. הוא אמיתי. הוא לא שקרן. הוא לא גונב דעת הבריות. הוא בא למישהו, כפר עליך, מה שלומך? ובתוך הלב, מה שמך? ודובר אמת? איפה? מלבבו. מלבבו. האמת תהיה פה. אווירה מטמטמת את הלב. אווירה, רבותה, אווירה מטמטמת ליבו של אדם. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, תראה, אם לא ימתי אתכם מצרים, כשלא תאכלו מאכלות אסורות, די. עכשיו, הרבה אנשים לא מבינים שהמאכלות אסורות, זה לא משנה, גם אם אכלת את זה בהיתר. אפילו אדם היה חולה, זה יטמטם את ליבו. מה אם אכל את זה באונס? זה לא משנה מה שלא יהיה. המאכלות האלה, מי שיקרא פעם בספר התניה, מה מביא? וואי, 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 פחד. מי מה כותב בעל התניה? רבי שניאור זלמן מלאדי עליו ושלום, סותק מקו ישראל. מה הוא כותב שם? המאכלות אסורות הן אסורות, אסורות מלשון קשורות. אומר שבקטע הזה זה העבירה הכי חמורה בכל התורה כולה. הן אסורות וקשורות בחבלי הסדרה האחרה. אין לך לאן לברוח. הן אוטמות אותך וקושרות אותך ו... אתה נהפך להיות השם מרחם. למה? כותב הרמח"ל, רבי מנומשי חיים לוצאתו, עליו בשלום ספר מסילת ישרים. כי המאכלות האסורות נכנסים בדמו של אדם ונעשים חלק מבשרו. זה יותר מכל אמירה אחרת. זה משהו שנכנס והופך להיות חלק מהמהות שלך. אז כמה אדם צריך להיזהר, רבותיי, לא לאכול מכל הבא ליד. לא כל מה שרואים אוכלים ולא כל מקום שכתוב כשר. מי נתן את ההכשר? עליי, אומר לך בעל המסעדה. אם זה עליו, גם חזיר תוכל. מי הוא? יש לו יראת שמיים? זה אדם שאפשר לסמוך עליו? הוא מחלל שבת? איך לסמוך עליו? הוא מסוגל להכשיל את הבריות? איך לסמוך עליו? תגיד לי, כשיהיה לפניו רווח קטן ורווח גדול, ובדבר האסור יהיה לו קצת יותר רווח, יש לך ספק אם הוא יעמוד בניסיון או לא? לי אין ספק. בטוח שהוא יפול. כי אני יודע שאם אני הייתי כמוהו, למה אני הייתי עושה את זה? הוא מבין ביראת שמיים? אתה יודע, אנשים התשובות שלהם, מה זה שטויד? תשובות כאלה. חבר, אח שלי, אני אוהב אותך. אחות שלי, אכפת לי ממכם. תבינו, מאכלות אסורות יעשו את הילד שלך שאת בהיריון רע. הוא יעשה מעשים שאתם לא תבינו איך הוא מגיע לכזה רוע לב. זה עושה את הלב מטומטם. אתה נותן לבן שלך לאכול דברים, אפילו חלב עקום. מה זה חלב עקום? אנשים עם חלב, מה זה חלב הזה עקום? הוא לא ישר. עקום זה ראשי תיבות עובד כוכבים ומזלות. זה גוי. הגדרה לגוי עקום. אומר מסכת עבודה זרה, גזרו חכמים שאסור לשתות חלב של גוי. מה זה חלב שחלבו גוי ואין ישראל רואהו? הגוי חלב מפרה. יהודי לא ראה, אסור לשתות. למה? שמה חלב איזה, הלך חלב לך איזה נעקה, אתם יודעים מה זה נעקה? זה אשתו של הגמל, אין גמל גמלה. איך מישהו שאל פעם מישהו, איך, תגיד, נמלה ואיך קוראים לבעלה? הוא אמר נמל. אין גמל וגמלה, יש גמל, יש נעקה, כן? כל בעל חיים, חמור, אין חמורה, חמור ואתון. מה זה זה? חמורה. מה זה חמורה? זה המצאה. חמור יש אתון. כל בעל חיים לבן הזוג שלו קוראים
בשם אחר. על כל פנים, שמה ייתן לו חלב נעקה, חלב לוויה, חלב גיהנם, אני יודע מה יבינו? וזה היוצא מן התמה, תמה, אנשים יגידו, מה יש בזה, זה חלב? היוצא מן התמה, תמה. יש אנשים, עוף איטיל ביצים, לוקחים, עושים חביתה. מי זה העוף הזה? העוף, עוף. ואני יודע שהוא עוף, אבל איזה עוף? מה זה משנה? מה זה משנה? יש עופות שאסורים באכילה. אם העוף עשו בה, אבל זה לא עוף, זה ביצה. מה זה ביצה? העוף התמה. היוצא מן התמה, תמה. חלב שיצא מפרה, כשר. חלב שיצא מפרה שהיא טרפה, אסור לשתות אותו. תרנגולת שהטילה ביצה, תרנגולת שאנחנו יודעים שהיא טרפה, הטילה ביצה, הביצה הזאת אסורה באכילה, היא תרווה באלף, כולם אסורות. אין בזה ביטול בשישים. כי ביצים זה דבר שהולך במניין, כל דבר שבמניין אפילו אלף לבתים. צריך לדעת הלכות, יש בזה מלא דברים. אז אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, לא כל דבר אוכלים. לא כל מה שרואים אפשר לקחת. זה לא סברות מהבטן. חגבים, מותר לאכול? התורה כותבת שכן, יש לזה סימנים. והגמרא במסכת חולין, משנה מפורשת, כותבת לך כל השאלה קרצונים מעל רגליו. מונה לך את כל הסימנים. אני היום אקח חגב, אמצא את כל הסימנים. אני יכול לאכול או לא? היום אני אקח עוף, ואני אראה בו את כל הסימנים שכתוב. כור כבנו נקלף, יש בו לא אצבע יתרה, יש לו זפק, את כל הסימנים שכתובים במשנה. מותר לאכול? אסור. אני יכול לאכול ג'ירפה, כן או לא? כל הסימנים קיימים בה, והג'ירפה היא כתובה בתורה. הכות, תאות, משעון וזמר, מי זה זמר? זו הג'ירפה. אפשר לאכול או לא? לא, למה לא? הרבה מבולבלים לימדו אותם בבית ספר החילוני, כי לא יודעים איפה לשחוט. לא יודעו איפה ללמד את המורה שלך, זה לא שיודע איפה לשחוט, לא יודע איפה את המורה שלך, שמו אותו באסם, ליד הסוסים. לא יודע איפה לשחוט, ניפולי מוח. מה זה לא יודע איפה לשחוט? יש כאן איזה משת שוחטים, זה משנה איפה שחושים. אנשים דברים שצויות, בבלים את המוח. מה היה העץ שאכלה חווה? תפוח. למה ככה הם החליטו? הגמרא לא מופיע תפוח. לא, אומרת שזה היה חיטה, הגמרא אומרת שזה היה מנדמר היה גפן, מנדמר שזה היה תהנה. באמת, יש איזה מדרש שאומר שזה היה תפוח, מצאו איזה מדרש אחד, שתבח שמו לעד, מצאו איזה משהו. אבל הם החליטו, עשו גם איזה חברה אפל, תפוח עם ביס. מה זה? זכר לחורבן. זכר לחורבן. אז מה זה? כן, הם יודעים שכל מקור העבירה היום, במקום התפוח של אדם וחווה, זה האינטרנט, הארור הזה, זה המחשב הזה, אז לא סתם השם נתן להם, תפוח עם ביס, הם שותקים. בזה אני מסכים איתם. אבל, רבותיי, תדעו לכם שגם ג'ירפה, למה אני לא אוכל? יש בית כל הסימנים, היא כתובה בתורה. שמונה גמרא אומרת, מסכת חולין, זה פסק לחם שולחן ערוך. אפילו ראית, בעל חיים שיש בו את כל הסימנים, אם אין לנו מסורת מצייד דור אחרי דור, שזה מותר באכילה, שזה מוכר, אפילו שיש לו את כל הסימנים, אסור לאכול. זה מה שנקרא מסורת. ושזה תראו, היום אנחנו לא אוכלים, ג'ירפה. עזוב עכשיו את חוק הגנת הטבע, שגם ככה לא נותנים לך, תיקח ג'ירף וקחו לך את הראש. עזוב, שאנשים הולכים לאילת, היו הולכים לאילת לא נורמליים. הולך תופס דגים, לאקווריום של מים מלוחים, שם יש דגים, פעילי פלאות. לך תקנה בחנות, כל דג, יש לך דג שמגיע ל-2,000 שקל, 3,000 שקל דג, מת לך דג, אתה יושב שבעה. זה לא נורמלי, זה דגים מטורפים, אנשים משוגעים, יש אנשים שלהם באקווריום, בבית, אקווריום, 1.5 מיליון שקל אקווריום. אנשים לא נורמלי. יש לו כסף, מה יעשה עם הכסף שלו? שם דגים, והדגו לרוב בקרב הארץ. זה עושה דגים. הוא הולך לאילת, שתבח שמו לאילת. אתם יודעים כמה הכנס של זה שתופסים אחד כזה? 250 אלף שקל. הכנסות שם זה הכל מלא אפסים זה, ויראו אותו כל אפסי הארץ. אז איך יראו אותו? מלא אפסים? נהיה יראה. אבל יש כאלה עדיין כותבים, לוקחים, אם תפסו אותו, ירחם השם ישמור ויציל. אבל אנחנו רואים ואבוים שיתפסו אותו עכשיו אדם צבי. אתה יכול לאכול צבי היום? זה גם, חיות מוגנות. חיות מוגנות, יתפסו אותו, אוי ואבוי. אבל דינית צבי מותר לאכול. אייל, צבי, יחמור, אלה בעלי חיים שכן מוכרים לנו, יש להם מסורת. לג'ירפה אין לנו מסורת. מי שיוכל היום ג'ירפה עושה איסור. אבל זה כתוב, אתה צודק, אין מסורת? לא אוכלים, נגמר. לנו היום אין מסורת על החגבים. תימנים, יש להם. הם בתימן היו אוכלים, יש כאלה שעד היום אוכלים. אבל להם שאלתי פעם, תימני, למה אתה לא אוכל היום? זה חגב, זה לא חגב. לנו היה חגב, הוא עושה לי ככה. תימנים תמיד עם האצבע, ככה, כל חגב כזה. והיום את ראיתי. אם אתם זוכרים, פעם היה מכה של חגבים בארץ, אז הגיעו מהדרום, הגיעו גם לעזור שלנו קצת. אני רואה ליד הבית שלי מיראז' כזה. עף אליי כמו ציפור, אמרתי, מלא!
אתה רואה חגב? עכשיו אתה מבין, מה אני שם את זה כמו צ'יפס? אומר, זה טעים, חבל לך על הזמן. מאמין לו? אבל אנחנו לא יכולים לאכול. אין לנו מסורת. עם כל הסימנים שיש עליו, אין לנו מסורת. תראו כמה אנחנו נאמנים לטובה, רבותיי. אנחנו לא משחקים. אה, כתוב אתה, עזוב אותך, נו, עזוב אותך. אין עזוב אותך. אין עזוב אותו, עזוב אותך. דו בשולחן ערוך, נגמר. לא אוכלים. מה בלבול המוח? עכשיו יצאת מפסח, לא אכלת חמץ שבוע, מתת? טבח שמולד, ואנשים רצים, קופצים על הפיתות, כאילו, מה ככה, לא אכלת פיתה שבוע. אני לא מעניין אותי, תאמינו לי, אני מוכן לאכול מצות כל השנה. לא הפריע לי בכלל, אני נהנה מהמצה מאוד. מה אתה? מה יש לך פיתה? זה לפה, עכשיו, חבל לך על הזמן, לא מה זה. היה לפה, קשקושים, דמיונות. אנשים חושבים, אני אגיד לכם משהו. לפני שאוכלים, וואו, אני אוכל, ואחרי שאתה אוכל, אחרי שאתה שבע, בסדר, יראו לך אוכל הכי טעים, בסדר, הבלוטה פה עבר את העם, אתם יודעים, חוש הטעם של האדם, איפה הוא נמצא? בחך, כמה גודל של החך? ככה, פעם היה איזה אחד בלען, הוא אוכל, תן לו רק לאכול, אתם יודעים, היו הרומאים, הם היו סוגדים לאכילה, סוגדים לאכילה, אצלהם אכילה זה היה פולחן, מחשמם. הפולחן ממש, יושבים אוכלים, בשר ועופות וברבורים, ואל תשאל, רק לאכול, שעות, הם יכולו לבלות יום שלם באוכל. אבל איך יכולו בשלם, איפה יש מקום? היה את הנוצה הרומית. יודעים מה זה? כל אחד שהוא נוצה בכיס, אוכלים, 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 אי אפשר לאכול יותר, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, מכבודכם, הולכים לצד, מכירים, מתחילים את הארוחה מחדש. שמעתם בזה בהמות? באמת, סוס כל היום אוכל, גם הוא רוצה כמו הסוס, אבל לא יכול, אצלו, הסוס יש לו כזה בטן, אצלו מסכן, נגמר מהר המחל, אז הוא, יאללה, תראי חדש, ימח שמך, בל תשחית, מה אתה עושה? שולחן ארוך כתוב, שמי שעושה, גורם לעצמו להקיא, עובר על הסוף בל תשחית, מה אכלת, זרקת את האוכל? אסור לעשות את זה, זה שולחן ארוך פורש, אז אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא סוסים, עם ישראל רבותיי, הקטע הנכבד, דרך ארץ בסעודה, אני אוכל כמו בן אדם, אני לא אוכל מה שבא לי, בא לי עכשיו חלבי, אבל אני בשרי, וואי עוד 5 שעות, מה אתה עושה בסה? אין שום בסה, לא בסה ולא כל הבסה, הכל בסדר, אז לא אוכלי, למה אתה לא אוכל? שלא יתבאס לי הנס, זה אנשים מטורפים, נס קפה, צריך להיות נס בשביל להוציא אותם מהקפה, פשוט משוגעים. רבותיי, נס קפה הזה רעל, שתבינו, אנשים חושבים שזה בדיחה של אנשים, אני אומר לכם, אני מכיר אנשים שהאנשים שלהם לא אוכלות כלום, היום אצל נשים זה בית משוגעים, הם כל היום על נס. ברוך שעשה לי נס במקום הזה. תגיד לי, את משוגעת? היא לא אוכלת. רבותיי, מקבלים אחר כך חס ושלום כל מיני מחלות, לא מבינים למה. מה זה בלי לאכול? נס יחזיק אותך, הרעל הזה? מי שלא יודע, רבותיי, נס קפה הזה זה יותר גרוע פי אלף מקפה שחור. הרופאים אומרים שמלא, מלא, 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 לא אגיד רוב, אבל הרבה אחוזים גבוהים של התקפי לב באים מנס קפה. הנס הזה, מי שראה אותו פעם, שים אותו בכוס, אחרי זה תהפוך את הכוס, תסתכלו איך זה נדבק לדפנות של הכוס, תנסו לגרד את זה עם שפחתל, נכון? ככה זה נדבק בדפנות של העורקים של האדם עד שזה עושה סתימות. אנשים שותים נס, מה אתה שותה נס? זה חד בנו, אבל יש אנשים 4, 5, 6, 7, יותר מליל הסדר, מליל הסדר זה 4 כוסות, הוא עושה 8, 9, תגידי מה אתם משוגעים? הוא לא אוכל בשרי כדי שלא יתבאס להנס. נו באמת, אז יש כאלה לא אכפת להם מביא חלב. הייתי בחול שתיתי חלב. עם איזה השגחה? מה השגחה? חלב, מה? חלב זה טבעי. חלב נעקה, חלב זה, חלב קיפודים, חלב אינדיאני, מה הביאו לך, אתה יודע? שוגע. גבינות, גבינות עקום, אסורות באכילה. מעמידים בקיבת נבלה, מבינים, מה אתה אוכל? מה אתה אוכל? כל מה שאתה בא אתה אוכל? הלו, בן אדם, להתבונן. עכשיו אחרי פסח, אתה הולך לחנות, תביא לי בפלה. שאלת אותו, הוא מוכר את החמץ בחנות שלו? לא, נראה בחור טוב. מה זה בעוד? אני אתה מבין בחורמת הפרצוף? אדוני, יש לך תעודה של מכירת חמץ? כן, מה לך תעודה? יופי. מה אתה אומר יופי? הסתכל. אתה מסתכל? אתה רואה שנת
1900 ושכח אותי. הוא עשה את התעודה הזאת לפני 40 שנה, הוא משאיר את אותו תעודה 400 שנה. רגע, זה מציאת מצרים, אח שלי, של השנה, יש לך משהו? מה? חרת, עובדים על אנשים, ואנשים אוכלים. למה אתה לא שואל? רגע, יש לך תעודה, אתה מחרת חמץ? חמץ שעבר עליו בפסח אסור בהנאה. ותדעו לכם, רבותיי, הדברים האלה, אחר כך עוצרים את הבן אדם מכל מיני דברים, והוא לא מבין למה לא הולך לו. הוא לא מבין, הוא לא מצליח להתפלל פתאום, המוח שלו נהיה אטום, הלב שלו נהיה מטומטם, הוא לא מתחבר לתפילה. הוא רואה, הוא מדבר, אבל אין קשר. אין קשר, נותק הקשר, נותק הקשר עם, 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 עם הבסיס. נותק. לא חרם בשביל איזה שטות של אכילה של רגע, אז לאכול ולאכול ולאכול ולאכול, זה לא מטרה של חיים, זה מטרה של בעלי חיים, אנחנו לא. גוי הוא כמו סוס, הוא נגחנים שילו לחמור, שם כתובה, שבו פה לכם פה עם החמור, אבל הם שולים לחמור, בסדר. אבל אנחנו, אצלנו מטרה זה הנשמה, זה העולם הבא. לא לנתק את הקשר עם המפקדה העליונה, וקשרתם לאות על ידיך קשר, מכשיר קשר שלי עם הבורא. חבילה, מישהו רוצה ניתוק איתו? כולנו רוצים חיבור. כמה שהמאכלות שלנו יותר קשרים והילדים שלנו יוכלו יותר קשר, הלב שלו יותר טהור לשם, לעבודת השם. הלב שלו יותר פתוח לעבודת השם. אל תגזים, אל תגזים, מה יש בזה, מה יש בזה? רבותיי, זה אחד הדברים הכי נוראים שאנשים, מה יש בזה? והם מבלבלים לך את המוח ואתה אוכל ואתה מתפתה לבלבולי מוח האלה. יאללה, נו, תפסיק כבר, נו, היה פה רב גדול אכל. מי זה הרב הגדול הזה? ערב רב גדול, מי זה היה? מי אכל? מי אוכל? מה אתה אומר? לא, דברים שיש בהם שקצים ורמסים. אנשים לוקחים תאנה, מה אתה אוכל? אתה רואים פה את הבית כנסת פה בצד, בית כנסת, איך זה נקרא? מגן דוד? זה? כן, מגן דוד. פעם, לפני 20 שנה, באתי לפה, הלכתי להתפלל את המנחה. יש בחצר שלהם חצר. יש ספסלים, היום שיפצו את זה שם, לפני זה לא היה לו גג ולא כלום. הם יושבים מחכים בחוץ עד שיגיע המנחה. אני רואה אותם יושבים בחוץ, זה שם למעלה, עומד בחצר, עץ, כולו מלא... איך קוראים לזה? מישמישים, מישמיש. שם העץ מישמישים, גדול, ענק. אני רואה אותם כותפים ואוכלים. מה אני יודע, מה אתם אוכלים? קודם כל אסור לאכול, זה לא מוסר. אמרו לו מתחת העץ מותר. זה נכון או לא נכון? בואו נבדוק את זה הלכתית. מי שאוכל דבר לא מוסר, רק להגדיר לכם, זה נקרא תבל. תבל בהגדרה שלו, דבר לא מוסר. תבל בהגדרה שלו, בגמרא במסכת יומא. חולה ביום הכיפורים. יום הכיפורים בן אדם צם ופתאום אחזו בולמוס. אתם יודעים מה זה בולמוס? שלא תדעו, מרוב מעצום, הוא פתאום רואה שחור בעיניים. מה אומרת שזה סכנת נפשות, יכול למות. מהר מאכילים אותו. מהר מאכילים אותו. מה שיש, תאכיל אותו. אומרת הגמרא, אם יש לי חזיר, ויש לי להאכיל אותו חזיר, ויש לי להאכיל אותו דבר לא מאוסר. מה תיתן לו? חזיר, ואל תיתן לו דבר שאינו מאוסר. מה? זה הלכה בשולחן ערוך. למה? אומרת הגמרא, חזיר, אין עליו מיטה. אבל מי שאוכל תבל חייב מיטה בידי שמיים, זה יותר חמור. מה שאומרים? מה יש בזה? לא מאושר, מה יש בזה? כלום, רק חייב מיטה, לא כזה רציני, חייב מיטה. אולי תקנה עוד מיטה, זה של עמינך, יש לך עכשיו פקינקו, תקנה עמינך, מה יש בזה? מה זה בלבוד, מה זה, מה יש בזה? מה זה, אני לא מבין, מה זה המילה המטומטמת הזאת? תסלחו לי שקוראים לו מה יש בזה. מה זה מה יש בזה? חל! אומר המסילה קשרים, תגיד לי! אם יש לך משהו שיש לך ספק בו, אם אחד למיליון, אולי יש פה רעל של נחש ואולי לא. אתה אוכל או לא אוכל? אומר, בדי שהוא לא אוכל. ואם יאכל לשוטי חשב. אז פה, מה? אז אני אומר, מה? לא, זה מתחת לעץ. קודם כל, זה לא מתחת לעץ. מתחת לעץ, אני עומד מתחת לעץ, והם בכלל לא בספסל. זה אחד. שניים, מתחת לעץ מותר לאכול מעץ, אסור. זה גם תלוי. כל פרי שאפשר לאכול אותו בבת אחת, כשהוא קטן, כולה נכנס לפה מותר. פרי גדול, אסור. לא נראה לי שאפשר להכניס מישמיש שלם לפה. אז מישמיש ודאי שאסור. מה שמותר זה טפוסיני, אני יודע, פיטנגו, כל הקטנים האלה, בסדר. אבל זה ודאי שאסור. זה אחד. שניים, גם דבר שנאכל. בבת אחת, כל זה מותר בתנאי ששמת רק אחד ביד ואכלת. כתבת, שמת שניים ביד, זה כבר נקרא גורן, חייב ומעשר. הנה פה תראו כמה אנחנו נכנסים
אני רואה דברים קטנים, אני עכשיו לא יכול להיכנס, אנחנו לא נחשב שיעור הלכה, שאני יכול להיכנס לכל הפינות, אבל אני אומר, תראה לנו שנייה כמה אדם יכול להיכשל. מה אתה אוכל? עכשיו, אמרתי להם רגע אחד, זה אחד. מי אמר לכם שאין בזה תולעים? אני אומר, פתאום תולעים, אכלים פה כל יום. יכול להיות שכולם אתם אוכלים תולעים. זה מה שנקרא מישמיש בשרי. כתבתי מישמיש מהעץ. פתחתי אותו לשניים, הוצאתי את הגוגו, תפסתי אותו ככה ולחצתי. אתם יודעים מה קרה? 30 תולעים עמדו ועשו 18. התפללו. אמרתי להם תראו. לא יכול להיות, זה רק בזה. הוצאתי עוד אחד. בשני, בשלישי, ברביעי, בחמישי, 10 כולם. אמרתי להם, כולכם אכלתם תולעים. אז מה אתה אוכל? העץ הזה מרוסס, מישהו טיפל בו, העץ עומד, מה? אוכלים, אוכלים, מה אתה אוכל? לוקחים תמרים, אני רואה אנשים, מה אתה מכניס תמר לפה? משלם לפה, תגיד את המסטול, פתח את התמר, תוציא את הגרעין, תסתכל באור, טוב, טוב, שאין תולעים, אין ג'וקים, מה אתה אוכל? אתה יודע מה אתה מכניס לפה שלך? רבותיי, וזה דברים נוראים ואיומים, אדם יש לו בשדה, בחצר שלו, עץ, אני לא קונה לימונים, יש לי בחצר, יפה, בן כמה העץ? שנה, אורנה. אורנה, לא רק שאסור באכילה, אסור אפילו בהנאה. צריך להשמיד את הפירות שלו. הנאה, לתת את זה רבותיי בתור, בואו נגיד שזה עוזר, בתור זיבול לעץ, את עובר ניסון דאורייתא. לא יאכל, אחד איסור אכילה ואחד איסור הנאה במשמע, גמרא עשרה פסחים, הלכה בשולחן ערוך. אז מה? אנחנו יכולים להיכשל בדברים ש... למה אני דווקא מדגיש את הדברים האלה? כי בשר אנשים עוד מבינים, אבל מגיעים לפירות וירקות, מה יש בזה? מה זה מה יש בזה? מה יש בזה? אוכלים ירק, אנשים מוצאים נענה מהגינה שלהם. נענה? הכל נענה. הכל נע שם. אתה יודע מה כמה ג'וקים יש בפנים? אז מה אתה אוכל? אין לי בעיה, אתה יכול להשתמש בנענה מהגינה. אפשר. קודם כל צריך לדעת שנענה חייבת במעשרות. הרבה אנשים לא יודעים את זה. נענה חייבת במעשרות. הקרב אומר, מכיוון שזה גם תבלין וגם חלק אוכלים וחלק לא אוכלים, יעשה מעשר ולא ברכה. זה אחד. שניים. נענה. מלא תולעים. איך בכל זאת אתה יכול להשתמש בה? א', תעצר. ב', קח את הנענה. יכול להשתמש בה. תרתיח אותה בתוך פינג'ן, ואחרי זה תיקח בד צפוף, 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 ותסנן את המים, ואז תשים לך במים האלה, תשים בפנים סוכר ותשתה לך מים עם נענה, מה אין לי בעיה, תשים בפנים גם תה. ולא להשתמש ככה, זה מלא תולעים. לשים את זה בסלט? זה מלא תולעים. אי אפשר לצאת מזה. חסה, מלא תולעים. פטרוזיליה, שמיר, מלא תולעים, מלא שבלולים, מלא ג'וקים. אתה יודע מה אתה אוכל? אתה יודע מה אתה אוכל? כל תולעת ותולעת, רבותיי, זה 5 לאווים. זה 5 פעמים חזיר. חזיר זה לאו אחד, שם יש 5 לאווים. אז מה? מה יהיה? תגידו לי, אנחנו נאכל ונזה ואחר כך נגיד, למה אני לא מבין דברי תורה? למה אני חשק לשמור שבת? למה אני חשק לשמור מצוות? אחד בא ואומר, אני לא מבין למה אני פותח מים בקיוב ולא זורמים מים. הוא שם שם פקק. למה לא זורמים מים? אח שלי, לא הקיור סתום, אתה סתום לפני הקיור. שמת פקק, אתה שואל למה? אנחנו סוגרים לעצמנו את המוח, את הלב, ושואלים למה? אח שלי, עד שאתה בודק למה דברי תורה נכנסים במוח שלך, תבדוק מה נכנס לך לפה. עד שאתה בודק למה הילד שלך היפראקטיבי, והוא עצבני, והוא מקלל, והוא אגרסיבי, והוא סיבי, מלא סיבי בסוף. אח שלי, כל הסיבים האלה זה סיבים תזונתיים, נשמה שלי. הם אוכלים מלא זבל. אתם יודעים, בשולי גויים, מטמטמים את הלב. יש מלא מאכלים שקונים בשוק, אין להם השגחה בכלל. ואנשים לא מסתכלים אפילו. מי שלא דתי ולא מבין עניין, מה זה? מהסופר? סופר? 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 זה סופר גיהנום. מה סופר? מה אתה קונה? הוא קונה לילד שלו שוקולדים שאין להם אפילו השגחה של רבנות. רבותיי, בפנים, אתם יודעים, העולם היום, זה לא מה שהיה פעם. העולם היום מטורף. מרן כותב בשולחן ערוך שמותר לקנות פת פלטר. אתם יודעים מה זה פת פלטר? פת של אופה. פת בעל הבית אסורה. גוי יפה בבית שלו לחם אסור לך לאכול. גוי שמוכר במאפייה, הוא אופה לחם, מותר לי לאכול. למה? אז אין פה קירוב דעת. גוי שעפר הבית מביא לי, נהיה קירוב דעת. הוא עפה, מבין לך, נהיה קירוב דעת, יכול להיות שיחתן את הבן שלו עם הבת שלך, הבת שלך עם הבן שלו. סטופ.
פלטר, הוא מוכר מאפייה, איזה קיר עובדה. נתתי לו כסף, לקחתי, הלכתי. היום בימינו? לא פלטר ולא מלטר. אתם יודעים רבותיי, בלחם תמים. לחם. כמה מרכיבים מדעת חמש בלחם? מים, קמח, אולי קצת שמרים, אולי קצת מלח, מה עוד? היום רבותיי, בלחם יש 100 מרכיבים, מה אתם אומרים? אתם יודעים כמה תמציות וכמה דברים ומלא דברים מהחי ומהשומנים מהחי ובחוץ לארץ חופשי, לחם זה מרוח משומן חזיר, חופשי. מה אכלתי שם בחול? אכלתי לחם. אכלת לחם, אכלת חזיר. אנשים קונים חמאה, חמאה בחוץ לארץ, בהרבה מקומות חמאה זה עשוי מחלב. חלב, חלב, מי שאוכל חייב קראת. אנשים, הוא נסע לטיול בחול, הוא היה בספינת אהבה. היית בספינת גיהנום היית. אנשים עולים למטוס, באים דיילות, הסתכלת, מביאים לך לאכול. תגיד לי, מה אתה מכניס לפה שלך? מה אתה חושב שמה יש שם? מה, כולם צדיקים מסתרים שם? הם רוב שהם צדיקים מסתרים, אפילו הקדוש ברוך הוא לא יודע עליהם. מה אתה חושב? שמה? מה יקרה? אותה, אנחנו חייבים להפסיק להיות כאלה... הכל בסדר, אל תגזים, ואתה יותר מדי ידידי, תשמעה, כולם כאלה. מה התשובות האלה, תגידו לי. זה לא רציני, כל אחד אתה מבין שזה לא רציני, אתה מבין שדברים האלה הם נוראים והיומיים. ואם היית מחשיב את זה לפחות כמו הרס, שזה הרבה יותר מהרס, כי גדול המחטיא יותר מן ההורגו, זה בן שהיית מפחד, אבל אנחנו מזלזלים לצערנו. מה יכול להיות? מה כבר יכול להיות? אוי ואבוי, אתה לא יודע מה יכול להיות. אנשים עושים לחם בבית, עושים עוגה. מה היה עם העוגה הזאת? אתם יודעים את העוגה הזאת, עשו ניפוי את הקמח, הקמח הזה יש בו תולעים, אין בו תולעים. אתם יודעים עכשיו בקיץ כמה מצוי תולעים בקמח? אנשים לוקחים נפה, איזה נפה הוא לקח? הוא לקח נפה רצינית שלפי ההלכה מוגדרת, כמה מיקרון יש לה, יש נפות שתולעות, תולעים יורדות שם כמו בלון הפארק, או יורדות למטה, מה שעל כל הנפה. יש מאפיות שיש להם נפות גדולות, אבל יש כל הנפה מלאה חורים כבר ישנה. מלא תולעים בפנים. אז אתה שואל, מה צריך השגחה? יש משהו שלא צריך השגחה, תגידו לי אתם. יש משהו שאפשר להגיד, שמה אני יכול לאכול מה שאני רוצה? יש בעיות בעוגות, יש בעיות בירקות ופירות, יש בעיות, בכל דבר יש בעיות. אין משהו שלא, אנשים אומרים, הייתי באולם בחתונה, אז לא היה כל כך השגחה, אז אכלתי דג. אוקיי, דיברת עם המשגיח, בדקת מה הולך במקום, ראית, אני יודע מה. מה, מה יכול להיות? אני אגיד לכם, הכי פשוט בעולם, הכי פשוט. אתה יודע מה, הדג כשר והכל בסדר. הדג כשר והכל בסדר. אבל הוא תיגן את, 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 את הדג באותו מחוות עם שמן שדיגנו בו שניצלים. לאכול בשר ביחד עם דג, זה חמירה סכנת מאיסורה, זה סכנת נפשות, הוא אומר, זה קשה לדבר אחר, מה זה דבר אחר? צרעת. אז זה מביא מחלות. אז אתה לא יודע כלום. יש לך אולמות שמביאים לך בד בבד, ביחד, בשר עם דגים. יום אחד הייתי בחתונה, מישהו פה מיהוד שמגיע לשיעורים פה, עשיתי לחופה, אמרו לי הרב שם, כל הרב מחפוד וזה, הרב מחפוד, כן, ראיתי הכל, אבל המלצרים היו מהרב מחמוד. מה שמו על השולחן? דגים עם בשר ביחד. לא, על השולחן ביחד. הוא שם את זה ביחד על השולחן, זה בסדר לכאורה. אבל יש אנשים לא מבינים. אני רואה אחד, בסקר חילוני, לא יודע מה חיים שלו כלום. שם את הדג, עם הבשר, זכר לילה שהכוחן ואוכלן בבת אחת. לא, סלח לי אדוני. סליחה, אני ממש מצטער, אבל... אמרתי מה... דגים ובשר. אמרתי, נו, מה... הוא לא מבין מה אני רוצה. אמרתי, אסור לאכול את זה ביחד, זה מסוכן. תחליף צלחת, קח לך משהו אחר ותאכל. אמר לי, מה עד כדי כך? אמרתי לו, כן, זה סכנה שלי, התורה דואגת לבריאות שלך גם. אה, תודה, תודה. צריך להגיד גם את זה בזהירות. אבל אני אומר לכם, זה נורא והיום. אנשים לא יודעים. גם דגים עם חלב אסור לאכול, אנחנו הספרדים, אשכנזים, לא? אתה רואה לפעמים אנשים, תשים לב, אתה ספרדי, יש לנו הבדלים. למשל, אדם נכנס לפיצה. תן לי פיצה, בבקשה. אתה רוצה פיצה עם אנצ'ובי? אני שומע זה דגים. דגים עם גבינה, אסור. אשכנזים מותר להם לאכול, ספרדים אסור. עכשיו אתה רואה שם הבן אדם, אני יודע, פיצה עם טונה, פיצה עם לא יודע מה, זקן כזה גדול עד הטבור שלו, ג'ונדיני, עיניים כחולות. והנה הרב הזה אכל. הוא אשכנזי, לא מותר לך, אסור. יש מלא דברים שיש הבדלים בין ספרדים לאשכנזים, מה תסתכל על אחרים? אתה יכול לבוא בשבת,
אנשים שרים בשבת. שרים, עושים כפיים. מותר למחוא כפיים בשבת או לא? מחלוקת, מרן והרמ"א. הרמ"א פסק כמו התוספות שמותר. אנחנו להלכה נשארנו כמו הגמרא מסכת ביצה, שאסור למחוא כף בשבת, נזרח שמתקן כלי שיר. תוספות אומרים, היום זה לא נוהג, למה לא יודע, אנחנו לא בקיאים בלתקן כלי שיר. האשכנזים כמו התוספות פסק הרמ"א, ואנחנו כמו מרן. אז אתה ספרדי, אסור לך למחוא כפיים בשבת, אשכנזים מותר לו. אז אתה תגיד, ראיתי את ההוא מוחא כפיים, הוא אשכנזי, אתה ספרדי. אסור לנו, רק שינוי. מישהו מוחק בשינוי, כפיים, הכל בסדר. צריך לשים לב, אנשים תופפים משבת על השולחן, כאלה בכלל מקימים למלח, בונים להם סקסופון. שם כפיות, מזלגות, כוסות, מתחיל. תגידי, מה אתה מדרוב, מה אתה מתופף לי פה? אפילו לתופף עם הידיים זה אסור. קצב, שום קצב אסור לתת משמע. אז כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אני לא מסתכל על מישהו אחר, עזוב אותי ממנו. יכול להיות ש... אפילו שהוא דתי הוא לא עושה טוב, ויכול להיות גם שהוא עושה, זה לא מותר, ולי אסור. אבל ראיתי טעו, זה לא רציני, ראיתי טעו עושה ככה. אז אני לא יודע מה ראית, אני לא יודע איך ראית, אני לא יודע את הסיטואציה, אני לא יודע מה העניין. הכל נידון לפי כל... עזוב, תהיה רציני, כל דבר לגופו. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שכשאנחנו שומרים על מאכלים כשרים, המוח שלנו טעור. כשהמוח טעור, כשהלב טעור, מראה לי אלוהי ואורך נוכל חדש בקרבי, אז התורה נכנסת חלק. אז התפילה זורמת, שתבח שמולד, אין סתימה בצינורות. אין סתימה בצינורות, הצנרת חלקה. אתם יודעים, אני אצלי בבית, הרבה אנשים לא יודעים את זה. אומרת, שמע, אני לא זורק לכיור נחלוכים ולא כלום, ויש לי סתימות. אתה צודק. אבל אתה יודע מה אתה כן עושה? אנשים גורמים את הגשת ניצנים, שופכים את השמן בכיור. אין משהו שעושה סתימות יותר משמן. אתם יכולים לראות צינור כזה עובי ככה, תסתכל לפני, נשאר לו חור כזה, השמן נהיה כזה עובי ככה, ונשאר לו מסכין, איזה חור, כזה מסכין, שאתה רואה, אצלך הכיור מלא עד למעלה והוא יורד ככה, מסכין, אתה צריך להגיד, אנא בכוח, גדולתי מניחה, עד שתתפת יצא משם. תהיה סתימה, אני אצלי בבית, גומר את הגן, חכה שהשמן יתקרר, שם אותו בתוך הבקבוק, סוגר את הבקבוק, זורק לפח. למה אני יודע כמה סתימה זה עושה? דרך אגב, גם אנחנו יש לנו אינסטלציה בגוף, יש אנשים אוכלים בורקסים, מלאוחים, אוכלים מרגרינה. תדעו לכם, מרגרינה זה רעל הכי גרוע בעולם. עזוב את הבצק, המרגרינה, אל תכניסו אותה הביתה. המרגרינה הזאת, זה מולקולה אחת מבדילה בין מרגרינה לבין פלסטיק. וזה אותם את העורקים ונהיה סתימות והשם יעזור, בעיות של תקופות לב, והשם ירחם. אז מה אתה צריך את הרעל הזה? מה הבורקס הזה? עזוב! שכאלה חיים יום יום על בורקס וקפה. יום יום הוא קונה, זה ארוחת בוקר שלו, קונה בורקס עם המאפייה, ונס קפה. שני הרעלים הכי גדולים ביחד, ומכריז ואחר כך אומר למה הוא לא מרגיש טוב. ומה אתה צריך את הצוות האלה? רבותיי, יש מצווה להיות בריא. כך כותב הרמב"ם, בהלכות דעות. להיות מדרכי האלו! מה? שאדם יהיה בריא כדי שיוכל לעבוד עבודת בראש, דרכי האל קורא לזה הרמב"ם. להיות הגוף בריא זה מדרכי האל, אומר הרמב״ם. אז מה? אז צריך לשמור על הבריאות שלנו. אז אוכלים בריא, משתדלים לאכול ירקות, משתדלים לאכול פירות, כמובן, כל זה, אחרי שאני יודע שהכל כשר כמו שצריך. אין בעיות של עורלה, ואין בעיות של טבל, ואין בעיות של תולעים, ואין בעיות כאלה ואחרות. אתן לכם עוד דוגמה. יש אנשים לוקחים תפוז, אוקיי? תפוז. מה זה תפוז? זה ראשי דבר תפוח זהב. אוכלים שקולית, אוכלים קלמנטינה. בתפוזים, הרבה פעמים הם לא באים מבית האריזה בדרך כלל בתנובה וכתבת אותם מהעץ ונגיד שזה לא עורלה ועשית מעשרות, יש בעיה אחרת. התפוז עצמו מלא קנימות. ראיתם? מלא נקודות. הקנימות האלה, יש לתפול כאלה, תפוז יש לו מלא חורים כאלה, נכון? הקנימה עושה שם ביצה, עושה שם זה, וסוגרת את זה עם חום כזה. הוא בא, מקלף את התפוז. עכשיו, כשהוא מקלף את התפוז, התפוז הוא, אתם יודעים, הוא מוציא, כשאתה מקלף אותו, הוא מוציא כמו ספירט. עכשיו, היד שלך מלאה בקנימות, ואתה נוגע בתפוז. עכשיו, כל הקנימות על התפוז ואתה אוכל אותה. אכלת מלא תולעים. אז מה עושים? קח את התפוז לפני זה. אני רואה אנשים לוקחים פלח לימון, כפלח הלימון, רק התך. שם זה פלח הרימון. לוקח, זורק אותו עם הקליפה בתוך התה. הסתכלת שאין קנימות בקליפה אח שלי? מה זה מסובך, אתה שיגעת אותי היום. אני לא שיגעתי אותך, אני בסך הכל רוצה שתוכל כשר. שלא יהיה לך לב טוב דם. שאתה תצליח.
שאתה תרוויח. אז מה עושים? אני למשל אגיד לכם משהו, אני עשיתי לפסח, הכנתי צ'ינצ'נת חמוצים, אבל על הזמן, מי שרוצה יכול לבוא לטעום, והכנתי גם מלפפונים חמוצים. שם מלפפון חמוץ, שמתי בפנים גם לימונים. איך הכנסתי את הלימון? לקחתי את הלימון, שטפתי אותו תחת הברז, לקחתי סקוטש ברייט עם סבון, ושפשפתי אותו היטב מסביב, כל הקנימות ירדו. ראיתי אותו חלק, חתכתי, שמתי בפנים. שימו אותו ככה איכשהו? מה? קנימות, צרות, לא יודע מה אין שם. נקה. אני אומר, רבותיי, אם אנחנו זהירים במאכלות שלנו, אז הלב שלנו לב טהור בירה לי אלוהי ורוח נכון חדש בקרבי. אז אין לנו מאכלות אסורות, אין לנו סתימות בדרך. הכל המעברים פתוחים. הקשר לא נותק. השתבח שמו לעד, אדם יכול לבוא להתפלל עם כוונה, עם דמעות, עם לב! יהיו לרצון עם רפי והגיון ליבי, יש חיבור, הכל עובד, כל המערכות עובדות, השתבח שמו לעד. למה ליצור נתק? למה לנו ליצור נתק? אתם יודעים, הרב שח עליו השלום, סיפרו עליו שבזקנותו הוא לא היה רואה טוב, אז הוא היה רואה, בעיניים שלו הוא היה רואה כל הזמן עיגולים שחורים. אז הביאו לו אורז, הוא רואה מלא עיגולים שחורים באורז. עכשיו זה לא אין באורז כלום, ניקו את האורז 18 פעמים ניקו אותו. הרב, אין באורז כלום, אומר, מה אתם לא רואים? מלא עיגולים שחורים! אני לא אוכל את זה! כמה שניזו לדבר, לא עזר כלום, הוא לא אכל. אמרו לו, הרב, זה העיניים, אמר להם, לא מעניין, אני לא אוכל. פחד. תראו מה שזה. אפילו שאמרו לו, הוא לא מוכן לשמוע. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אם ריקו, כאשר שם כתוב, אנשים אומרים, יש לי שאלות על התורה. אה, יש לך שאלות על התורה. כי לא דבר ריקו מכם. אם ריקו, מכם הוא ריק. אתמול בלילה, הייתי בעיר אלעד. אני עובר ברחוב, יש לי בעיה. אם הייתי יכול לשים מסכה, הייתי שם. הרב זה, אתה יכול לשלם, תשתלם איתך. זה בצד, אחי לך. אתה מהיוטיוב, הוא אומר לי. אני מהיוטיוב. כן, יצאתי החוצה מהיוטיוב לבקר בעיר. זה בן אדם, אנחנו בני אדם. בסדר, אז אני רואה שלושה בחורים צעירים. הרב זה, זה אתה. אני מודה באשמה. כן, אתה יכול לברך אותי. שבר צדיקים, ילדים צעירים, 19, 20. תברך אותי, שאני מברך אותך, שאין לך יראת שמיים. אתה, הרב, אתה יכול לברך גם אותי, נראה אחד עם שיער כזה בלונדיני עד פה. שמזכה אותך לראות שמיים תורה, אתה מניח תפילין צדיק. לא, איך הוא עשה את הלא, אבל זה לא כזה של כאילו, איך אתה מעלה אבא אמין כזאת. הוא אומר לו, אני לא קשור לדברים האלה. למה אתה לא קשור לדברים האלה? אני לא בקטע. אני לא, באיזה קטע אתה לא? יש כמה קטעים, תגיד לי באיזה קטע. אני לא מאמין. אמרתי לו, אתה לא מאמין ואתה עוצר אותי באמצע חוב שאני אברך אותך? למה לא עצרת את מוחמד שיברך אותך? למה אתה לא תגיד לחבר שלך שעומד לידך שיברך אותך? מה אני שונה מהם? אתה רב! ומה זה רב? רב זה אחד ששומר על המצוות ומשתדל לשמור יותר ויותר ומשתדל גם ללמד את האחרים. אז יש לך זכויות! אמרתי לו, נו, אז אתה מאמין בזכויות? לא! לעזוב, אתה, מי אתה משקר את עצמך? לא אותי. אתה מאמין גדול, לא רק מאמין, רק אתה פחדן. אתה מפחד לקיים מצוות, כאילו זה נשאר אותך. האמן לי, להניח תפילין בבוקר זה מאוד קל, זה לוקח דקה וחצי, שניים. לא ביקש לך לפלט כל התפילה, תניח תפילין. תפסיק עם הסיסמאות, אני אמרתי, תגיד, אני אשאל אותך שאלה. אתה אומר שאני רב. אם היה פה עכשיו רב רפורמי, היית מבקש ממנו ברכה? אמר, בחיים לא, איכס. אמרתי לו, מה, זה רב. זה רב. אני לא, אתה מאמין גדול, אתה מבלבל את המוח. אתה יודע כמה אדם יכול לשקר את עצמו, מה אתה מבלבל את השכל? הוא משקר את עצמו והוא עדיין מאמין לעצמו, זה מה שמשגע אותי. הוא עדיין נשאר בעמדה, לא, אני לא קשור. מה אתה לא קשור? אתה בן של הקדוש ברוך הוא, אתה יהודי. הם אוכלים מאכלות אסורות והם לא מבינים באמת. מצד אחד הוא מבין, רב יברך אותו, הוא מבין, כן, יש לו את האמונה הפשוטה, מה שנשאר לנו, אמונה מאברהם, אבינו, הניצוץ הגדול שבלב, כמו שכותב בעל התניא. אבל מצד שני, מאכלות אסורות עושים לו איזה סתימה באמצע הדרך. מה, תפילין? מה זה קשור? מה זה תפילין? מה פתאום תפילין? מה פתאום שבת? מה פתאום? מה פתאום ומה פתאום ומה פתאום? וכל זה לא בגלל שהוא רע. הוא פשוט, יש לו סתימה. סתימה רצינית מאוד. אם הוא לא שומר שבת ולא זה, כמובן הוא אוכל גם כל מה שזז.
הוא אוכל בשר, הוא אוכל חלב, ומה נהיה אותו? אתה רואה, אחד שלא אכפת לו. אז מה הפלא שהאמונה שלו בורחת לו מבין האצבעות? לכן, אחים יקרים, בפרט עכשיו שאנחנו מתקרבים למעמד הר סיני, אנחנו רוצים לקבל תורה. רבותיי, לקבל תורה עם האכלות אסורות, לא הולך. אתם יודעים, בחג השבועות, אוכלים מאכלי חלב. יש אנשים, מעכשיו, מחלבות גד, לחג השבועות מושלם. מחלבות זה, לחג השבועות מושלם. מחלבות ההוא, ויטמן, וחברת טרה, וחברת ההוא, וההוא, ואל תשאל, ועוגות, ובלינצ'סים. בקיצור, אנשים מתכוננים לחג, פרפקט. מה ההכנות? דברי חלב. תגיד לי, זה ההכנות לחג השבועות? חג השבועות זה להיות, לבנות את הבית, את הנשמה שלנו, לקבל תורה. אבל רבותיי, למה אוכלים מאכלי חלב בחג השבועות? יש לזה כמה טעמים, אחד שזה כנגד התורה, דבש וחלב תחת לשונך. אבל הטעם שמובא בחז"ל, זה מכיוון שעם ישראל במצרים היו אוכלים מאכלות אסורות. מה אכלו במצרים? מאכלות אסורות. ועכשיו במעמד הר סיני, הנה שר להם לאכול. התורה קבעה לנו. איזה מאכלים מותר לאכול, מה אסור לאכול. ממילא כל הסירים שלהם שהם אכלו בהם עד היום היו סירי טרפה. אז לא יכלו לאכול. אז היו צריכים לאכול משהו בלי יותר מדי לבשל, אז אכלו מאכלי חלב. אז הנה לנו רבותיי מאכלי חלב אוכלים בחג השבועות. הנה גם זה בשביל לשמור על טוהר הנפש, לא לאכול דברים אסורים. לכן אחים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו צריך להתחזק בדברים הללו, לחזק בתוך ביתו, בדברים האלה צריך להגיד אותם בנחת, לאט לאט, כדי שישמעו הדברים, ולהסביר כמה זה בריאות לילד בנפש שלו. אחרי זה לא צריך לשלם כסף, אנשים אומרים, שמע, זה יקר. יותר יקר לקנות את הדברים הקשרים, אתה צודק, אבל אחרי זה יותר זול לך, אתה לא צריך לשלם כסף לאבחונים ולכל מיני, אני יודע מה, פסיכולוגים ופסיכיאטרים, כל מיני פסיכים למיניהם, אתה לא צריך אותם. אח שלי, הנפש שלהם שלך תהיה טהורה, זקה, בעולם יהיה איתנו, יזכה אותנו בעזרת השם יתברך, למלא את עצמנו בתורה, ביראת שמיים, לשמור על נפש טהורה, לאכול דברים כשרים ולהתנזר מכל הדבר האסור, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.